בואו נראה את תמונת היום שלנו, בבקשה. ותמונת היום שלנו היא קריאה גם של ראש הממשלה, חתם על עצומת ח"כים, הקוראת לנשיא לחון את אלאור עזריה, שכל מחדש את חנינת עזריה מבקש את העצומה. את המכתב יזם חבר הכנסת לשעבר שרון גל, פי לשכת הנשיא, כדי שזה יהיה ברור, ניתן להגיש מחדש את הבקשה רק בחלוף 6 חודשים. זאת אומרת שהוא השתחרר. אני חושב שזה יפה שנתניהו מבקש משהו מהנשיא ריבלין. הדבר היחידי שריבלין יהיה מוכן לתת לנתניהו זה קינים. אבל זה יפה. אני חושב שהוא לא צריך להתבזות בחתימה על העצומה הזאת. קודם כל, כי ראש הממשלה לא צריך לחתום על עצומה, בית גם חברי כנסת לא צריכים לחתום על עצומות וגם לא להגיש בג"ץ. אבל היא לגיטימית, כי למשל חבר הכנסת לפיד קובע, החתימה של נתניהו על העצומה למען עזריה היא מתקפה על הנשיא והרמטכ"ל. כלומר, גם עצם הבקשה היא מתקפה על הנשיא והרמטכ"ל? אתה באמת רוצה שנתייחס ברצינות למה שחבר הכנסת לפיד אומר? אולי ראש ממשלה, אני מציע להתייחס אליו ברצינות. עוד חזון למועד, אבל צריך להגיד, תשמע, יש הליך. ההליך מת. אני חושב שאם היו בודקים נכון תהליך, הם היו מבינים. הנשיא ברגע שהוא לא מאפשר את קבלת החנינה בשלב הראשון, 6 חודשים. תוך 6 חודשים, אלא... אבל זה לא מתקפה. נניח, אוקיי. ברור שזה נניח, לא מתקפה. ברור שהכל פה זה סיבוב, נכון? יש פה סיבוב של... אני לא רוצה להגיד יחסי ציבור, כי יש פה ילד שיושב בכלא. יש בחור שיושב בכלא, הוא לא ילד. הוא חייל שיושב בכלא. השאלה היא, האם יש איזה משמעות, והאם זה באמת מתקפה לרמטכ"ל. קודם כל, אני רוצה לתקן את עירית ריבלין, כן ייתן משהו לנתניהו. כאשר המשטרה תמליץ, תדליף, שצריך להעמיד את נתניהו לדין, אנחנו נראה את נשיאנו האהוב יוצא ואומר, מבחינה מוסרית נתניהו צריך ללכת הביתה, הדיל סגור כבר, הדיל סגור. אבל זה out of my say. שנייה, עכשיו למעשה עצמו, כן. הרי נתניהו יודע שאין משמעות לעצומה הזאת, כל דבר כזה מקרב את הריח של הבחירות, הוא פונה לבייס שלו, לשם אנחנו הולכים. דנה. מדובר ב3 חודשים, לא? אני היחידה שיודעת את זה או שזה... לא, יש לו עדיין, יש לו עוד לשבת כמעט קרוב לסגור עוד חצי שנה לפחות. כן, אבל בהנחה שאם הוא יקבל... חצי שנה, 8 חודשים. חצי שנה. כן. אני פשוט, החלום שלי זה לראות את להקת הסבובים הפוליטיים שחוגגת על הגוף של אלאור עזריה המתפזרת. וזה כולל גם אותנו שחוגגים כרגע זה על הגוף. מה זה חוגגים? אנחנו מתעסקים בנושא הזה. מספיק לחתום על הגוף שלו עצומות, ומספיק לעשות ממנו כבוד. כנראה שהם רוצים את זה, דנה, כנראה שהמשפחה בעד. חוץ לזה, תחתיה לנו פרנסה, דנה. לא, לא, זה לא סיבה. דעתי נוחה. דעתי לא נוחה עם זה, מה אני אעשה? הוא הולך הביתה תוך חצי שנה, הסיפור נגמר. אני לא מבין למה נתנו לשרון גל להביא מכתב. אני אגיד לך את האמת, מגיע אליי מכתב כזה, אני קודם כל בודק מה האפקטיביות שלו. האם זו רק אמירה ציבורית וזה יכול לעזור? זה אמירה, זו אמירה. בינינו, שמעון, כל האמירות כבר נאמרו. נגמר הסיפור, חלס, האמת. נגמר, חלס. אוקיי, אם נאמר כבר הכל, אז מה, אז אני לא אתחיל לשיפור. בדיוק, יפה.